למה, אנחנו רוצים להסביר על תקלה שהחיווי שלה נראה ככה. אתם רואים, האור האמצעי מעבב באיטיות, שהתופעה הזו נגרמת רק מסיבה אחת, שאין קשר בין הקשת שעכשיו הרמתי לבין הבסיס. מה שעושים במצב הזה, נתקרב למצלמה, פה יש פינים שלפעמים תופסים קצת קורוזיה בגלל האקלים בארץ, ובואי תראה לנו רגע מפה, הפינים האלה מתחברים לפינים האלה ברובוט. גם פה לפעמים יש באזור הזה, יש קצת קורוזיה. אתם עכשיו תוכלו לראות שאחרי שאנחנו נטפל, נעשה את מה של הטיפול בתקלה הזאת, אז התופעה הזאת תיפסק. אז מה שעושים כשזה קורה, לוקחים איזושהי סכין מטבח כהה, לא חדה, ומשפשפים, רק כשרואים פה באזור הזה שיש שחור, משפשפים ומורידים את השחור הזה גם פה וגם פה, ולוקחים את הפינים האלה, נותנים מתיחה קטנה לפה ומתיחה קטנה לפה, ומחזירים, ועכשיו שאנחנו נחזיר, פה יש, אנחנו מחזירים את הקשת, מכניסים אותה, בואי תצמי רגע פה, מחזירים את הקשת לפה, וצד שני יש חריץ זהה, הנה החריץ השני, מכניסים לפה, ואז לוחצים על הפין הזה וגם בצד השני, בואי רגע תעברי לפה, מכניסים את זה חזרה, ותוכלו לראות שברגע שנסגור את זה, התופעה תיפסק והרובוט ממשיך להסתובב. אז תמיד שרואים את התקלה הזאת, זה הטיפול צריך לעשות בקשת, זהו.